מעברים זה נושא מאוד גדול וסבוך, יש המון שיטות ואפשרויות לביצור המעברים נכונים או מתאימים לאותה סיטואציה שאתם נמצאים בה. צריך להבין מה מתאים לאותו קטע מוזיקלי, מאיפה אנחנו מגיעים ולאן אנחנו נוחתים אחרי המעבר, כשמו כן הוא. אז בואו נכיר דרך התחלתית או ראשונית לפיתוח החופשיות על הסט, כדי להמשיך לביצוע המעברים בצורה נוחה יותר. ובנוסף, תרגיל בונוס מהחוברת 101 Breaks של אסף קראוס. טכניקה. מעברים הם בעצם דרך הבעה טכנית של המתופף, במקרה שלנו, שרוצה לקשר קטע אחד לקטע אחר. יש מעברים קצרים, פשוטים, של תו אחד, ויש קטעים ארוכים מאוד, מסובכים. מה שאנחנו נלמד בשיעור הזה זה דרך להסתכל ולהכיר סוג של טכניקה במעברים שתעזור לנו לנוע על הסט בחופשיות יותר. לא נשכח שתופים זה כלי פיזי ושליטה בתנועות זה מפתח להנאה. אז קודם כל, כדי לבצע קטעי מעבר שישמעו טוב, לא משנה מה הם, הייתי ממליץ לאמן את הידיים טכנית בתדירות גבוהה. כל פעם שאתם ניגשים לאימון ידיים, אם זה על פד או על סט, אתם בעצם מפתחים את רמת המכניקה והטכניקה בידיים בכל פעם, אפילו אם זה לשלוש דקות. התדירות שאתם מתאמנים היא זו שבדרך כלל תקבע את רמת ההתקדמות שלכם עם הכלי, אז קחו את זה בחשבון. קודם כל אימוני ידיים. יצרתי בשבילכם תוכנית שלמה של 8 פרקים שנמצאים באתר שלי, ואתם מוזמנים להיכנס ולחרוש. אז בואו ניכנס טכנית לצורה שאני רוצה שתתייחסו לתרגול הזה. יש לנו פה תרגיל קצר שאנחנו נפתח אותו על הסט ונשתמש בו כמעבר ממש. אנחנו גם נסבך אותו קצת בשביל האתגר אחר כך בהמשך. אז ככה, אנחנו עם 3 מכות על הטמטם, ימין, שמאל, ימין, ומיד אחר כך הרביעית היא הבייסטרם. ימין, שמאל, ימין, קיק. ברצף, כמו 16. ואז שוב 3 מכות על הפלור, ימין, שמאל, ימין, והבייסטרם הרביעית בצורה הזאת. מפה אנחנו מעלים את הקצב, כל פעם קצת בסבלנות, ונשתדל להגיע לקצה שלנו, עד שאנחנו לא יכולים יותר מהר מזה. הקטע הזה יגרום לכם לזוז ממש, תנועתיות על הסט, להגיע ממקום למקום בנוחות. אז תשתדלו להתאים את הבייסטרם למקום הנכון שלו, right, left, right, kick. וכמובן, תעבדו רק עם מטרונום, יש לו משמעות ענקית מאוד בתרגול הזה, בצורה הזאת. עכשיו, אם יש לכם עוד טמטם, זה יהיה אפילו עוד יותר כיף לדעתי, פשוט מהטמטם הקטן אל הגדול ואז לפלור. שבו על הקטע הזה עד שאתם מרגישים חופשיות איתו, עד שאתם מרגישים שאתם יכולים לזוז בחופשיות על הסט. עכשיו, בואו נפתח קצת את התרגיל ונוסיף סנר לתהליך, אבל הפעם נפעיל יצירתיות קצת, ולא תמיד ייתן 3 מכות על הטמטם, אלא נערבב מכה אחת על הסנר עם ימין, שנייה בשמאל על הטמטם ושלישית על הפלור. בימין ומיד אחר כך בייסטרם, לאחר מכן נמשיך מהתרגיל הקודם בצורה הזאת. We'll be right back.
עכשיו לאט לאט עם האימון הזה אתם תרגישו שנפתח לכם משהו שהיה נעול קצת עם התנועה בקטעי מעבר, והתעורר בכם משהו שהיה אולי קצת תקוע. מפה אני רוצה לעבור לתרגיל מספר 9 בחוברת 101 Breaks של אסף קראוס, חוברת מעברים נפלאה וכיפית, מפוצצת בקטעים חשובים, חיוניים ומאתגרים. המעבר מכיל את כל מה שעבדנו עליו פחות או יותר בשיעור הזה, אז אני אדגים לכם את המעבר לאט ואחר כך טיפה יותר מהר, ואז אני אערב מקצב איתו. תהנו, בהצלחה.